אני פותח את ישיבת היום 8/5/96. העד הראשון הוא מר אברהם לוי בתיק 221/96. מר לוי, אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. רק את האמת. רציתי להזכיר לך שהמשפחה שלי גם בסוגריים בוני. איך? בוני. כתוב בבקשה. מה? כתבת את זה. שם המשפחה הקודם. כן. אבל זה גם לוי, רק שינו את זה בעלייה. בשנת הבא. בעלייה זה היה בוני. כן, זה היה בוני, כי... כשהבאתם תעודת העולה הייתה על שם בוני? סליחה, כן. מה שאני הבנתי, אני הייתי קטן בגיל שנתיים בערך, שנתיים וחצי. מה שברור לי מההורים, זוכרים לברכה, כי שאלו אותם מאיזה עיר, מה זה, אז הם חשבו בוני, אז חשבו זה לוי, בוני, אז זה... עשו את זה בוני. אבל שם המשפחה לוי היום. היום לוי, בוני בסוגריים. אתה כל פעם חותם בסוגריים גם בוני? לא, לוי אברהם. אתה אח של סלם. כן. עכשיו, באיזה שנה עליתם? אני, מה שברור לי, אני הבאתי ארצה בגיל שנתיים וחצי. לא זכור הרבה הרבה דברים, רק משמועות של אמא שלי, זכרונה לברכה. באיזה שנה היית בן שנתיים וחצי? בשנת סוף 49. 49? 48, 49, משהו כזה, בסוף 48, 49. עליתם מתימן? מתימן, במטוס. ושוקנתם ב... אני, מה שזכור לי, או פרדס חנה, או אין שומר, משהו כזה, זה הכל לפי סיפורי של אמא. כן, אני מבין שאתה בן שנתיים וחצי, לא יכול לזכור. כן, לא זוכר כלום, גם את החיל לא זוכר. אז... ההורים חיים? נפטרו. אבל כל זה, שלפני שאמא תיפטר, לפני שנה שהייתה... שהיא... היא אספה את הכל, לא רצה להגיד לנו שזה היינו קטנים, שלא... שהפצר לא יגיד, היא סיפרה לנו את ה... אז את הסיפור שמעת ממנה לפני שנה? לפני, שנה לפני שתיפטר. כשהיא שמעה את זה ברדיו... מתי היא נפטרה? בערך 12 שנה, 13 שנה. כשהיא שמעה את זה ברדיו על עליית התימן, אז היא נזכרה בזה וסיפרה לי. עכשיו, לאיזה מחנה לקחו אתכם? אני אקוד לפי סיפור. פרדס חנה. או פרדס חנה או אני שומר, משהו כזה, מה שזכור לי. הוא לא זוכר, הוא לא... וגרתם באוהלים. גרנו באוהלים, כן, ואחר כך בפחים. אז מה קרה? אני זוכר, בערך אני זוכר רק את האוהל, זה משהו, אני זוכר, ששמו אותי בין מיטה למיטה. זה זכור לי עד עכשיו, יותר מזה לא. בחפיס גרתם. מה? בצריפים, חפיס. מפחים כזה. תראה מר אברהם. כן. אתה כותב שאחיך נעלם מבית חולים בפרדס חנה. לפי הסיפור שאמא היא אומרת שהיא... בסדר. סליחה. אתה לא צריך לחזור. לא, אני צריך לזכור על מה ששמעתי. את הסיפור, מה שסיפרה לאמא, שהלכו אותו לבית חולים, אמרו שהוא חולה. והיא הייתה כל יום הולכת מניקה אותו שלושה פעמים ביום. לפרדס חנה? כן, אני שומע, פרדס חנה, היית מניקה אותו. זה לא... אני לא יודע, מה שסיפרה לי, אני לא יודע. אז אני אגיד לך מה שהיה. לקחו אותו לבית הילדים בעין השומר. יכול להיות. יכול להיות, אני שומר, אני לא יודע. לשם היא הלכה להניק אותו. כן, אם הייתי מניקה, אם ככה סבא, שהייתי מניקה אותו יום יום, ביום אחד הוא לא הרגיש טוב, כך אמרו לה. נכון. והעבירו אותו לפרדס חנה. ככה אומרים לה, כן. כן, עכשיו... אתה בטח לא יודע... אז היא אמרה לי ככה. איזה בית חולים? יש שם רק בית חולים. אין לי מושג, אין לי יודע. טוב. ו... מה קרה אחר כך? היא סיפרה לי שככה... היא לא הפסיקה ללכת לבית הילדים. כן, אז... והילד בפרדס חנה הלכה לראות אותו? לא, לא הלכה לראות... לא, היא לא יודעת, כמו שאתה אומר, בית יתומים, אני לא יודע מה, בית ילדים, כמו שאתה אומר, אני לא יודע, בא... היא הלכה להניק אותו, פתאום אמרה, ילד איננו. איפה הוא? לקחו אותו לבית חולים. משהו כזה. אז היא הזעיקה את אבא שלי. כשהיא הזעיקה את אבא שלי, בא רותח, שואל את הבית חולים, איפה הוא? אמרו, מת. אז איפה הוא מת? קברנו אותו. איפה קברנו אותו? קברנו אותו. התחילו להעלים ממנו, אמרו, טוב, אני רוצה לראות את הגופה, אני רוצה לקפור אותו.
אין. אנחנו קברנו אותו וזהו, והשתיקו אותו כאלה. זה הסיפור ששמעתי. מאמא שלי. איפה אמרו את זה לאבא? בפרדס חנה או באין זה? אני לא יודע. איפה שהייתה מניקה אותו, איפה שאחלה ניקה, לא יודע. אני רק לפי הסיפורים. ברור. וסליחה שאני אומר את זה עוד מעט. זכרונה לברכה שאני לפני שתיפטר, הייתה אישה הרגשה, ככה יש לי הרגשה, שהוא חי וקיים. הוא נולד בתימן? כן. הוא בגיל 8 חודשים עד שנה בערך. ואתה היית גדול ממנו? כן, אני הייתי אומר בשנה, שנה וחצי. אז מה מספר תעודת הזהות שלך? הוא צריך לדעת אחריי, מקום 3 בסוף 4, אני לי. שלך מה המספר? בסוף 3-3, הוא צריך לדעת 4, הוא אחריי. כן, ברור. מספר הוא דרך. הוא מיד אחריך? אני אחרי אמא, כן, הוא אחריי, כן. יש לכם איזה מסמכים או... לצערי, לא. הוא היה בן אני שנה. עשיתי, היה אני לא? עשיתי טעות שקראתי את תעודת חולה כשהייתי ילד קטן, לא הבנתי בזה, כי לא סיפרו לי. לא אני... צריך להתנצל, צריך לומר לא, אם יש או אין. אין, אין, אין. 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 לא... אין לכם שום נייר. לא, אין לי שום נייר. וקיבלתם איזה צו גיוס אחרי 17 שנה? לא זכור לי, אני הייתי ילד קטן, לא זכור. שני ההורים נפטרו? כן. טוב, תודה רבה לך. תודה, בבקשה. הגברי. הגברת רינה מדעים. מידע בתיק 100/96 ואני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת את כל האמת ורק את האמת אז את פונה בקשר להיעלמות אחותך זהרה בת שמעה או שימה? שמעה. שמעה ויוסף. וואווה. וואווה זה שם המקורי? כן, כן, זה שם המקורי. ו... אני מבין ששני ההורים נפטרו. נכון. עכשיו, משפחתך עלתה ארצה מתימן בנובמבר 49. נכון. ושיקנו אתכם במחנה עולים עין שמר ב'. אני מבין שאת עוד לא נולדת אז. אני הייתי כבת שנה אז. היית בת שנה. והאחות שנעלמה הייתה יותר גדולה, בת 3. ותגידי אם את זוכרת, אם את זוכרת תאריך או בערך, מתי נלקחה מאמך על ידי אחיות מטפלות לבית הילדים? לפי הסיפורים, כשהגענו ארצה, היא נלקחה. אם זה היה באותו יום או לאחר יומיים, אני לא יודעת בדיוק. אם הגענו, כן, את כותבת, אם הגענו, נלקחה אחותי זהרה. היא נלקחה על ידי החיות שטענו שהיא סובלת משלשולים? כן. איך הם עברו באוהלים ובדקו ואז מתגלה להם? או שהיא מח הלכה? לא, לא, אם היא לא הלכה, אם היא הייתה באוהל. היא מתה באוהל? היא הייתה באוהל. הייתה באוהל. כן, הם עברו בין האוהלים. לפי סיפורי סיפורי אמא ואבא, הם עברו בין האוהלים וחיפשו את הילדים. כן. את היית יותר קטנה ואותך לא לקחו. אותי לקחו לבית הילדים, אבל מאחר ואותי לקחו לבית הילדים אחרי שלקחו את אחותי והיא יותר לא ראתה אותה, אז היא הייתה צמודה אל היום ולילה. ברור. כשבלילה היא הייתה צריכה לעזוב אותי והיא לא עזבה, אלא ישבה על שרפרף ליד מיטתי, האחות ירקה לה בפרצוף ואמרה לה, תסתכלי, כל האימהות הולכות הביתה ואת נשארת כאן ליד ביתך.
אותך לקחו באותו יום שלקחו את זרע? לא, לא, לא. אחרי זה. אחרי. כן. עכשיו, מה קרה בקשר לאחותך זרה? זרה? לפי מה שסופר, וכתבתי את זה גם כן, עם הגיענו לקחו אותה לבית הילדים בעין שמר בית. לאחר יומיים, אמי שלחה את אחי הבכור שלום, הוא היה אז כבן 14 שנים, ואת בן דודי, עזרא אביבי, עכשיו זה אביבי, אז גם כן וואווה, לבדוק מה עם הילדה, כי היא הייתה צמודה אליי. אבי, זיכרונו לברכה, שכה בבית חולים. כי היא הייתה, זאת אומרת, אמך הייתה צמודה אליי. אמי הייתה צמודה אליי. לכן היא לא הלכה ושלחה את שני הבנים. את שני הנערים, כן. אבי שכה בבית חולים, ואח נוסף שלי שכה בבית חולים אחר. אחד ברמב״ם, ואבי אני לא זוכרת איפה. ולפי הסיפורים, הם הראו להם את הילדה. לא, הם אמרו להם שהיא הועברה לפרדס חנה. כן. הם הלכו רגלית לפרדס חנה. הגיעו לשם, הראו להם את הילדה. לפי העדות של שלום ועזרא, הילדה נראתה בסדר, והם ביקשו לקחת אותה. הם אמרו לא, כדי שהיא תבריא טוב יותר, תשאירו אותה לשבוע, בעוד שבוע תבואו לקחת אותה. הם חזרו הביתה, אמא שלי לא הייתה רגועה, היא שלחה אותם לאחר יומיים. הם הלכו לאחר יומיים ולא רצו לפתוח להם את הדלת. הם דפקו על הדלת וביקשו לראות את הילדה, לא נתנו להם. הם חזרו מאוכזבים הביתה, ואמא שלי מאוכזבת כפליים. לאחר כיומיים שוב הם נשלחו, כי אמא שלי לא חיכתה לשבוע כפי שהם אמרו. שוב לא נתנו להם, שוב חזר אותו מחזה. בפרדס חנה זה בפרדס היה בית חנה. חולים? כנראה, או שזה בית ילדים או שזה בית חולים, אני לא יודעת. שוב חזר המחזה ושוב הם הלכו. לאחר כשלושה ימים נוספים, אמא שלי שוב שלחה אותם. הם הלכו לשם, אבל הפעם הם לא ויתרו. הם דפקו על הדלת, פשוט בעטו בן דודי מספר. שני הצעירים, שני כן? שני הצעירים, כן. עד שנאלצו ופתחו להם שם את הדלת ואמרו להם את מי אתם רוצים, אמרו להם. אמרו, היא מזמן נפטרה. איך זה היא מזמן נפטרה? למה לא הודעתם? היא מזמן נפטרה ונקברה ואין לכם מה לעשות. אתם יכולים ללכת הביתה. תראו לנו את הגופה. אין שום גופה, היא כבר נקברה. טוב, איפה? תגידו איפה. שום דבר, מסרנו הודעה לראש המחנה שם, מה שמו כתבתי? יצחק לוי. יצחק לוי, כן, יצחק לוי. הם הלכו ישר אל יצחק לוי, ממררים בבכי. מדוע לא הודעת? מדוע לא סיפרת? הוא אמר, חיפשנו אתכם. איך חיפשנו? מה לא מצאתם? הרי האוהלים מסומנים בשורות, מסומנים במספרים. האמא נמצאת פה. אנחנו עדיין כאן, איך לא מצאת אותנו? זהו זה, זה הסיפור. הם חזרו לאמא שלי, ומאז ועד היום לא יודעים שום דבר עליה. הם בכל זאת לא ויתרו, והם הלכו וחיפשו בבתי חולים שונים. ככל שיכלו, ככל שידעו לאן ללכת. אבל הם העלו חרס בידם. עכשיו, מה שאני מבקשת לראות כאן בתעודת העולה שמצולמת, גם לכם היא מצולמת, כתוב שיש מסביב למילה זוהרה, זהרה. עוד פעם, איפה? מסביב למילה זהרה. כן. יש עיגול. כן. בעיגול כתוב, נפטרה 24/11. נכון. כלומר, שמאז שהגענו ב-15/11 עד ה-24 עברו 9 ימים. כן. אם הם הגיעו בזמן כל כך קצר, איך זה נאמר להם, היא מתה מזמן ונקברה מזמן? מה זה המזמן? איזו עמת מידה זו? איזה יחס זה? מה זה מזמן? אם אנחנו כל יומיים שלושה באנו לבקר, ולא נתתם לנו להיכנס, אז איך פתאום זה מזמן? מה קרה? תגידי, את עכשיו. יודעת מי עשה את העיגול הזה בתעודת העולה? מה זה? מי עשה את העיגול הזה בתעודת העולה? איך אני יכולה לדעת? אני שואל אם את יודעת. ככה קיבלנו את תעודת העולה, וזהו זה. אין לה תעודת זהות? מספר, מה זה? מספר תעודת זהות, יש שאלה? לה? שאלה? כן. אולי אני יכולה לשער אם אני... את, אברהם היה לפניה? כן, אברהם, שלום ראשון, אברהם וחיים. חיים נפטר? היא נולדה אחרי חיים. לא, לא, ברוך השם, שלושתם חיים וחיים. גם הוא מחוק, חיים. הנה, אתה רואה? גם הוא מחוק. חיים מחוק. ברוך השם, הוא חי וקיים. וזהרה אחריו? זהרה אחריו. ואחר כך רומיה. נכון, זו אני. אז מה, את גם כן נולד בתימן. אני נולדתי, כן. אז מה המספר הזהות שלך? כי אני מניע
שזהרה הייתה לפנייך. נכון, כן. אני אמרתי. חיים מחוק, אבל בצד כתוב חיים הופרד. אה, הופרד? לא הופרד, הוא היה בבית חולים אולי. אהה. הוא שכב בבית חולים. לא הצלחתי לפניה. הוא הופרד, אני לא יודעת. הופרד, אבל הוא חי. ברוך, כן, שם ממול כתוב הופרד. אז מה מספר התעודת זהות של... שלי. של... את רומיה, כן? כן, אני רומיה. כשעלינו ארצה, אחר כך בבית ספר, שינו את שמי לרינה, אני לא יודעת מי. ותעודת הזאת שלך? 416. 416. 2450. 2450. הופרד ביקורת 3. אבל אני מניח של זהרה... היה בסוף 49, נכון? כי היא נולדה בתימן. כן. יש לכם בכלל איזה מסמכים של זהרה? שום דבר. קיבלתם צו גיוס אחרי הרבה שנים? אני לא זוכרת, לא זכור לי. לא יודעת. או שכן או שלא, אין לי מושג. עכשיו רציתי לציין, ההורים שלי היו בהירי עור. איפה? ההורים שלי היו בהירי עור. בהירים. כן. גם אחים שלי בהירים, ולפי דברי קרובי משפחה שהכירו גם את הילדה, לדברי כולם, היא הייתה שטנית, היה לה צבע, גם אחותי הצעירה ממני, היה לה צבע בהיר, שטני, ועיניים כעין דבש ירוק זית, והיא הייתה נאה. עכשיו מה שאני מבקשת זה אם אכן היא נפטרה, אני לא יודעת, לקבל הוכחה בצורת תעודת פטירה לפחות. ואם אכן תימצא תעודת פטירה, הייתי מבקשת לדעת את מקום קבורתה. ואם לא תימצא נק ההוכחות הנעל, לסייע לי לחפש ולמצוא אותה בכל מחיר, בכל דרך אפשרית. זה התפקיד שלנו באמת. אני מבקשת. ידוע לכם משהו מפי ההורים בקשר ל... לאנשים שהיו במחנה העולים, זאת אומרת מנהל המשרד או אחיות או רופא? לא יודעים. אבל בסך הכל מתקבל מהעדות שלך שההורים, למרות שהם שלחו את שני הנערים לפרדס חנה להתעניין, הם לא בטוחים שהיא הייתה בפרדס חנה. האם היא לא נתקבלה קודם לבית הילדים בעין שמר ומשם נשלחה? כן, אני אמרתי שקודם כל זה היה בעין שמר ואחר כך. אבל... אף אחד לא ראה אותה בפרדס חנה, או לא, כן? הם פעם אחת ראו אותה. בפעם, כן, כן, ראו כן, אותה. כן, בפעם הראשונה כן. ראו אותה, בוודאי. ואז אמרו, תבואו בעוד שבוע. זאת אומרת שאם היא נפטרה, זה היה צריך להיות בפרדס חנה. בפרדס חנה. תגידי, רינה, למה לא פניתם עד היום ל... כתוב שפנינו, אבי זכרו לברכה. לא שמעת השאלה שלי. למה לא פניתם לוועדות הקודמות? זה פעם ראשונה שאתם מגישים תלונה על... אובדנה של זרק. למה לא פניתם אז לוועדות, לוועדה הציבורית? אז הייתה ועדה באשקלון, שאבי ניגש אליה. ועדה מקומית. כן, שאבי ניגש, כנראה. ואז הפנו אותו לירושלים. אבי בא לירושלים, אבל שום דבר לא מצא. אבל היה ועדת שלגי וועדת מינקובסקי ב-86. נכון. ולא פנו? למה לא פנו אז? כי אז אחד האחים שלי אמר, תשמעי, אם אז לא מצאנו כלום, מה את זה? אמרתי לו, הנה אימא מבקשת כל הזמן, עד יום מותי אמרה, אני בטוחה שהילדה הזאת נלקחה. ואז את החלטת... אנחנו הרגשנו חסרי אונים, פשוט, לצערנו הרב. אני ניסיתי ועברתי לירושלים, הוריי נשארו באשקלון. זה לא כל כך פשוט, הנושא הזה של גידול ילדים, כל אחד עם משפחתו, היה... ובכל זאת החלטתם כעת? כי אני לא הרפאתי. מה? לא הרפאתי, כשראיתי ששוב חוזרים
העניינים ועולים, אז לא הרפאתי. טוב, תודה רבה לך. תודה גם לכם. טוב, עושים הפסקה. מי יעיד ביניכם? מי ימסור את העדות ביניכם? מי? שנינו, לא משנה מי. לא, אחד ימסור והשני על ידו ילחש באוזן. כן, בסדר. טוב, אז אני... אני אזהיר את שניכם. העדים הבאים, אברהם ואהוב השוספי, בתיק 198 על 96, ואני מזכיר לכם שעליכם לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. טוב, מדובר על מחנה חשד. כל הסיפור. אתם הגעתם למחנה חשד כדי לעלות לישראל. נכון. באיזה שנה זה היה, או אם אתם יכולים גם את החודש להגיד, כאשר קרה המקרה בחשד? זה 49. וחודש חשוון. שהייתם בחשד. שהגענו לחשד. איזה תאריך יום אני לא זוכר. לא, בטח ש... אז קראו לכם חסן? חסן, חביבה. אברהם וחביבה. כן. ועליתם לארץ בתור חסן או בתור שוספי? בתור חסן, לא. שוספי החלפנו לא מזמן, כי התחילו לשחוק עלינו איזה שמות וזה, כן. בסדר. עליתם כחסן. כן. זאת אומרת, רגע, כבר החלפתם את השם לחסן בחשד? לא, פה בארץ. עליתם בתור שוספי. בתור חסן, אברהם חסן, זה הכל. הם עלו בתור חסן, והחליפו את זה פה. משפחה חסן. חסן, אברהם חסן. כן, ופה החלפתם לשוספי. כן, חסן אברהם. מתי החלפתם? הרבה זמן אחרי שהגעתם? כן, בערך איזה 10 שנים אפילו. כן. המקרה קרה בחשד. טוב. בסדר. מה הוא עזר לנו? אוקטובר, נובמבר זה חשבן. אז תספרו לנו, תספרי מה קרה בחשד בקשר לביתכם מרים שהייתה בת 6.5 חודשים. כן. אנחנו יצאנו קצת איתה לטייל בין האוהלים בחשד, וישבתי להניק אותה. בסדר, סך הכל לא היה לנו הרבה ימים ללכת לעדן, לא הלכנו ברגל, באנו באוטו מחמי דלע לעדן, זה בסך הכל יום נסיעה, אבל היה לנו קצת תלעות בדרך עם הערבים וזה, אז נשארנו איזה 3 ימים. ו... אז הגענו לאוהלים, ובזה יום אני מניקה אותה, הלכנו לטייל, איזה רופא, עם תלבושת רופא, עם המכשיר, ומתורגמן לידו. איך? מתורגמן לידו, בחור, אני יודעת שהוא תימני היה, בחור צעיר, נמוך, כזה מלא. והוא ראה את הילדה שלי ביד, יונקת, הכל בסדר. אז הוא נגע לה ככה, התקרב אליי, הוא עשה ככה לילדה, אז הוא אומר, הילדה חולה. זה שנראה כמו הרופא. הרופא, כן. אמרתי לו, אדוני, היא לא חולה, דיברתי איתו בערבית, הוא לא מבין אותי, הוא מדבר אנגלית, אני לא יודעת מה. אז בא זה לידי, אז לידו, אמר, תגיד לו שהילדה חולה צריכה טיפול. אז הוא מדבר איתי בתימנית, אמרתי לו, אבל היא לא חולה, היא אוכלת, היא שוחקת, הכל בסדר.
אמר לו, לא, בעד, אחרי הדרך יש לה לכלוך, זיהום, צריך לעשות טיפול, לתת לה תרופות שהיא תהיה נקייה. אמרתי, טוב, איך אני, אז תעשו לה כאן אצלי, אני אתן לה. אמרו, לא, היא צריכה להיות בית חולים. היססתי, לא רציתי לתת אותה, אמרת, תבואי איתנו, אין לך מה לפחד, זה בסדר, והכל. אני לקחתי איתם לבית חולים. הוא מסתכל, אז אומר, תראי, הוא נכנס, אני לא יודעת, בפנים, מה הוא יוצא, אמר, תראי, הילדה צריכה להישאר פה, כי צריכים לעשות לה טיפול. אל תדאגי, זה יהיה בסדר, אנחנו נטפל בה, תבואי, תבואי בשעה שבע להאכיל אותה בערב. זה היה בסביבות 2:30. אני לא רציתי לתת אותה. כל כך פחדתי היה לי, אבל מצד אחד אני אומרת, אנחנו הולכים לארץ הקודש, אלה יהודים, לא חשבנו על דברים כאלה בכלל. אז טוב, נתנו את הילדה, ואני בוכה, אבל אמר, אל תפקי, אל תדאגי, זה יהיה בסדר. תבואי בשעה שבע, תניקי אותה. בסדר. הלכתי בשבע להניק אותה. נתנו לי אותה, הנקתי, אכלה, הכל בסדר, שוחקת, מחייכת. וזהו, אמרו, עכשיו תלכי הביתה. תבואי בשבע בבוקר, תאכילי אותה עוד פעם. אמרתי, בסדר. הלכתי, כמובן, אני כל הלילה בוכה ומתפלט לי לאלוהים שאני אקבל אותה, שלא יהיה לי משהו. אני הולכת בשבע בבוקר, לא ישנתי כל הלילה. בעלי היה בבית הכנסת, הלכו להתפלל בחשת. הלכתי לאכיל אותה. אז באה אחת עם תלבושת אחות, אומרת לי, את יודעת, היא כבר אכלה. את יכולה ללכת הביתה, היא כבר אכלה. אמרתי, לא, איך היא אכלה? היא יונקת. יש לי חלב, אני צריכה לתת לה לאכול. אמרה, היא כבר אכלה, אל תדאגי. אבל מה, תבואי בתשעה וחצי. אמרתי לה, בסדר. בכיתי, רציתי לראות אותה. אמרתי לה, תני לי לראות אותה. אמרה, לא, היא ישנה, כל התינוקות ישנות, אי אפשר להכניס אותך. אסור להיכנס עכשיו. אני אמנתי, יוצאתי החוצה, הלכתי. הלכתי בתשע וחצי, כמו שאמרו לי. אז אני אמרה, בשביל מה את באת? כבר היה ככה מדברו איתי פחות או יותר. אמרתי, הילדה, אני צריכה לתת לה לאכול. אמרו, איזה ילדה? אין אצלנו ילדה. אמרתי, ילדה שלי פה. דיברתי בערבית, היה מתורגמן. אמרתי, הילדה שלי פה, אתמול לקחו אותה. אני באתי לאכיל אותה בבוקר. אני לא יודעת איך שהלכו מפה מאחד לשני, אז אמרו, אין ילדה, גמרנו, מתה. אמרתי, מה מתה? אמרו, הילדה, גמרנו, אין ילדה, מתה, הלכו בשביל לקבור אותה. אני התחלתי להשתולל, התחלתי לבכות, התחלתי להכות את עצמי. לא יכול להיות, ילדה בריאה, ילדה צוחקת, ילדה אוכלת, אין דבר, היא לא הייתה חולה בכלל. אין דבר כזה, התחלתי להשתולל ולתפוס ול... הייתי, לקחתי, תפסתי מישהו, הייתי מנשקת לו את הרגליים, תן לי את הילדה שלי, יש לי רק אותה, אין לי ילדים, זאת הילדה שיש לי. לקחו אותי בשני אנשים, הוציאו אותי החוצה, ראו אותי שאני לא רציתי לצאת בכלל. ישבתי ברצפה ולא רציתי לצאת, הקדתי את עצמי, עשיתי לעצמי. הלכה לבד, אני עוד לא עשיתי. יצא, לקחו אותי החוצה, זרקו אותי, לא זרקו, הוציאו אותי החוצה וסגרו אחרי את הדלת. אני משתוללת שם בוכה, מה אני אעשה? אז חזרתי, הלכתי לחפש את בעלי. בדיוק יצאו מבית הלכו, ראיתי אותו בעזי, אמרתי לו, תבוא, תבוא, לקחו את הילדה, אמרו שהיא כבר מתה. מה מתה? אז אמרתי לו, כן, שנסלקו אותי החוצה ואני לא יודעת מה אני אעשה, ואני בוכה ומשתוללת. הלך, ראה לברר שם, מה הולך עם הבת שלנו? אמרו לו, הבת מתה, אמרו לו, הבת מתה. אמר, אני רוצה לראות אותה. אני רוצה לראות אותה. ראו שהוא קצת מתעקש, נתנו לו מכות, ולקחו אותו שניהם, זרקו אותו, וסלקו אותו, סגרו את הדלת, וזהו, אין לנו מה לעשות, גמרנו. אז אנחנו כבר כל הזמן, עד שנכנסנו לארץ, אנחנו בוכים, מסתובבים בתוך חש. לא היה לנו לאן ללכת. לאן ללכת? למי אנחנו נספר? אין לנו אף אחד. וככה זה היה. תראו, אני רוצה לשאול, כאשר עליתם לארץ, היה מישהו שעשה את הסידורים, כן? עשה רשימה של אנשים ואמר, אלה ואלה
יעלו למטוס וכולי. איפה זה היה? בחשד או בעדן? בחשד. בחשד. עכשיו, את אומרת לא היה למי לפנות. לא היה. אז אלה האנשים ששלחו אתכם לארץ. לא יכולתם לפנות עליהם ולספר להם את הסיפור? אין לאן לפנות. כל אחד, אנחנו לא ידענו לאן ללכת. אומר לך. כל אחד לחוד. כל אחד לחוד. שידבר. עכשיו, תסבירי לנו למה כאשר רצו לקחת את הילדה לקליניקה, למקום, למה פחדתם? כי פחדתי שהלך לי כבר ילד בחוץ לארץ, הילד הראשון, הוא היה חולה, היה גם בן 6 חודשים. כן, איפה הוא הלך? בתימן, הוא חלה, הוא נפטר. בתימן, עוד לפני שאני אהיה בהרן עם הילדה הזו. אבל לא חטפו אותו, הוא נפטר, נפטר בבית. היה חולה. הייתה לכם סיבה לחשוב שהם אולי יחזיקו את הילדה? אני לא יודעת, אדוני. לא היה לנו שום סיבה, לא חשבנו, אמרנו יהודים. אז את התנגדת מתוך הרגשה סתם, פנימית. פנימית, מתוך למה הלכה למות סתם ככה? זה לא יכול להיות, אולי נחנקה, אולי זה. אבל לא חשדתי על דברים כאלה. טוב. ידענו שיש דברים כאלה. בזמן שקרה המקרה, בערך באותה תקופה, שמעתם על עוד מקרים שקרו שם? לא יודעת. לא? לא יודעת, שום דבר לא יודעת. אנחנו בתוך העולם שלנו. עכשיו, תסבירי, שהלכת להניק פעמיים, את בטח ראית אחות או מישהי שמטפלת, האם זו לא הייתה אותה אחות שבאת למחרת, ב9:30? לא זוכרת. היו בתלבושת, אני לא זוכרת. כי את מספרת את הסיפור כאילו שהאחות אמרה איזה שתיים, פעם זה, היו כמה אחיות, כל פעם. זאת אומרת, לא אותה אחות שראתה אותך באה להניק. לא, זו לא אותה אחות, כי היא אמרה לך, איזה ילדה, אין פה ילדה. אני לא זוכרת, באמת אני לא זוכרת איך היא נראית. אני יודעת אחות, אם תלבושת לבנה, כלום דבר, לא. גם עכשיו אני שוכחת דברים, לא זוכרת איך היא ומה. תלבושת ככה בנו, אני אגיד לך את האמת. אני לא היה לי מבט שאני צריכה לשים לב מה תלבושת, מה הצורה. בן אדם רגיל, לא ידעתי. כן, תגידי בבקשה, אהובה. כן. האחיות היו יהודיות? לא יודעת. המתורגמן הזה. המתורגמן, אני יודעת. היה יהודי תימני? היה יהודי תימני, הוא אמר לי, את בנת עמי, הוא היה יהודי תימני. יהודי תימני. ככה, אני חושבת, הוא דיבר איתי בתימנית. עכשיו, כשהלכת להעניק את הילדה, תימנית מדברים גם ערבים, נכון? אבל לא ידענו את הערבית של הארץ, של ה... לא יודע, דיברנו ערבית, זהו תימנית, גמר. כשהלכת להעניק את הילדה, היו שם עוד אימהות שהיו הולכות להעניק? לא, אני לא ראיתי. אז מה, הבת שלך, את לא זוכרת? לא זוכרת, באמת שאני לא זוכרת. זה הייתה כנית... הייתה כניסה אחת ככה. כמה זמן הייתם בחשד? אחרי הילדה. לא, עד שהילדה. בערך 1.5 שבוע. היו שם הרבה מדריכים מארץ ישראל, תימנים. לא יודעת, לא יודעת. אני לא יצאתי בכלל, הייתי עם הילדה בבית, באוהל, לא יצאתי. אתה זוכר איזה מדריכים שבאו מארץ ישראל לשם? אתה זוכר? מדריכים תימנים, אבל לא זוכרת שמות. לא יודע, לא פניתם כמו שאמרתם. עכשיו, למה פניתם עכשיו לוועדה ולא פניתם לוועדות הקודמות? היו הרבה ועדות לפני כמה שנים. אני אגיד לך, לפני בערך, מתי שהתחילו לדבר על זה,
אני התקשרתי, זה היה ברחובות? עקרון. בעקרון או בראש העין, אני לא זוכרת. דיברתי עם מישהו. לא מדברים על הילדים של חאג'ת, מדברים רק על הילדים של הארץ. אז התקשרתי אליו, דיברתי איתו, אמר איפה אני אלמה? אמרתי בחאג'ת. אמרתי לי, בחאג'ת אין בכלל סיכוי להתעסק. הבנתי, הבנתי. בגלל זה ש... אבל, הוא אמר לי, אבל במקרה שיהיה משהו, אנחנו נודיע. ואת התקשר. ועכשיו החלטתם לפנות? אז החלטתי, אני החלטתי בעצמי לפנות, כי שמעתי שהם גם חושבים על הילדים של חאג'ת. בסדר. אז אני פניתי לראש העין לבגלי. כן, ברור. את הילדה מרים, אמרתם משהו כאשר הגעתם לארץ וקיבלתם תעודת עולה? אמרתם משהו עליה? אמרנו להם, אבל... לא, הם לא רשמו אותה. לא היה לו שום דבר. כשירדנו מהבירון ללוד, אני ראיתי חלק מהנושאים קיבלו את ניירות, עם תמונות, עם חובה כזה. ואני חיכיתי, ואני... או שואלים אותי מה הגיל שלך, מה זה, אמרתי, הכל רשום, אמרו, איפה רשום? אמרתי, רשום, שלחו ניירות ועם הרשימה שלנו בחאג'ת. אמרו, אדוני, אין. אלא, רציתי לראות את תמונה שלי עם הכובע, איפה רשום? אמרו, לא, אתה צריך לרשום מחדש עכשיו. אז קיבלת אז תעודת עולה, לא? פה, בארץ. כן. רק מילוי, אנחנו שנינו. אבל מה שהיה מחאג'ת, יש אנשים שקיבלו תעודת עולה מחאג'ת. כן. אבל אני לא... אתה לא קיבלת. שאלתי, לא נתנו לי. יש רשימה שלהם, העלימו אותה. טוב, אנחנו מודים לכם, תודה רבה. גם לכם תודה. טוב שתצליח. יש עוד מישהו? מחאג'ת יש רשום בכל מקום. 64, כן? מעידה הגברת זוהר הצוברי שכבר העידה בתיק 64 על 95. את ביקשת להופיע שוב בקשר לנסיעה שלך לארצות הברית, שבה ככה אני מבין שבה התגלו לך איזה פרטים שהם יכולים לעניין את הוועדה. אז אני מזכיר לך שוב שעלייך למסור לנו את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אין בעיה. ושמך זוהר צוברי. זוהרה. זוהרה. כן. את מדברת בעניין צדוק, נכון? נכון. אחיך. נכון. כן. כן. המידע שלך שהבאת הוא לא כללי אלא נוגע לאחיך שביחס אליו העדת? הוא לא נוגע לאחי, הוא כללי, אבל זה מידע שיכול לעניין גם אתכם, ועקב זה רציתי פשוט לידע אתכם. טוב, בבקשה. ועקב זה שאני פה, אז גם כן נוצר לי עוד חומר שזה ממש יכול לעניין אתכם, ואני חושבת שכך צריך לנהוג. בבקשה. נסיעתי לארצות הברית עקב, ידוע לכם, המשבר שהיה לי. והחלטתי שאני לא רק הולכת עקב המשבר שלי, יש לי הרגשה כזאת שמשום מה, אחי שם ועוד המון כאלה שם. והחלטתי שאני רוצה לעשות כתבה. ישנו בחור אחד שהוא שם, יושב שם, איפה זה? בארצות הברית, בלוס אנג'לס. בלוס אנג'לס. יושב שם, וזה, אני מדברת רק, אך ורק על לוס אנג'לס, אני לא מדברת על ניו יורק. שהוא 8 שנים גר שם, ואני באה אליו, מישהו הכיר לי אותו, ואמרתי, ראיתי שהוא מאוד מאוד מעניין אותי. אמרתי לו, תשמע, יש לי בעיה, ואני רוצה שתעזור לי איכשהו, בחור שהוא יועץ השקעות.
אומר לי, מה הבעיה שלך זוהרה? הסברתי לו את המצב, הוא אומר לי, את יודעת מה? אני מביא לך את הכתב הכי טוב. אמרתי לו, אני רוצה פה לעשות כתבה גדולה, בכדי שאולי יש עם הפצת תמונה שלי ושל הוריי. אולי יש איזשהו סימן או מישהו שדומה שיכול לעניין אותנו. הביאו לי באמת כתב מעולה, ויש לי פה את הכתבה, אם תעניין אתכם גם. כתבה שאת פרסמת? כן. שם. שם, בלוס אנג'לס. בעיתון ישראלי? בעיתון ישראלי. ישראל, קוראים לזה עיתון שלנו. היועץ הזה הוא גם ישראלי הכתב? כן, הוא ישראלי, תימני משלנו. כן. ועשיתי כתבה שזה ממש לא יאומן. כתבה ענקית. ושמתי את הפקס של אותו בחור והכתובת והטלפונים. אתם לא תאמינו מה שהלך שם. זה לא יאומן שיש לנו המון בחורים, בני 48, שמוכנים לבוא ארצה. להעיד שהם מאומצים. ויש לי את הכתובת שלהם. הכל תגובות לכתבה? הכל תגובות לכתבה. יש לי פה מכתב שקיבלתי חזרה מה עשתה הכתבה שם. יום בהיר אחד מצלצלת בחור אישה, אני לא אגיד את שמה, אני אגיד לכם, אולי יותר מאוחר זה יעניין לכם, ולא הייתי רוצה, הייתי רוצה שזה יהיה רק בינינו, והיא מוכנה לבוא מארצות הברית, להגיד איפה יש כמה ילדים, ולאן אומצו, וישנם פה בארץ, באיזשהו קיבוץ פה בארץ. אני לקחתי על עצמי, על אותם שישה בחורים שהם מאומצים שמה, היום הם אוטוטו סבא כל אחד. אני מוכנה לארח אותם, בתנאי שאתם תתנו לי את חסותכם, שאני אוכל לארח אותם אצלי, ויוכלו לבוא פה ולמסור עדות. ביקשתי כמובן שאני קודם כל שואלת אתכם, אני לא חושפת אותם, אני יודעת מי הם, ואני יודעת מי כל אחד. הייתי שם חודש וחצי, וחודש וחצי הזה עשיתי שם היסטוריה. זה ממש לא יאומן. כמה משפחות שהגרו עקב הילדים שנחטפו להם. זה לוב, זה מרוקאים, זה סורים, שהם גרים שם עקב הצער שלקחו להם ילדים. בשנות ה-52 הם הגרו. עקב הכתבה שלי, הם מוכנים לבוא ולתת עדות ולמסור כל מה שיש להם. עכשיו, ישנה שם אישה, הייתה אחות בבית חולים ברמב"ם. יש לי את הטלפון שלה פה. היא מוכנה לבוא ולתת עדות בשבועה. יש ילד אחד שהיא מכירה אותו, שהוא אמר לה שיש עוד כמה כאלה גרים בלוס אנג'לס שאין להם אף אחד. עקב שהמאמצים שלהם נפטרו, או חצאים שנפטרו, והם נשארים בודדים בעולם. אז אני שואלת את עצמי, ריבונו של עולם, כמה זה יכול להימשך הצער הזה? אני כבר לא הלכתי לטייל. אני לילות לא ישנתי, ואני ישבתי ונסעתי ממקום למקום. ועזבתי את הבעל שלי, ועזבתי את הבן שלי, עקב הצער שהיה לנו. ונסעתי בחג ולא הייתי צריכה לנסוע, כי רציתי להספיק, כי היה לי כרטיס מוגבל בזמן. אחרי זה באתי ארצה, אבל ישנו הפקס וישנו הכתובת וישנו הטלפון של אותו בחור שהוא שם. הבחור היה פה לפני חודש וחצי, הוא נצא בצאת השבת. אני קיבלתי פקס מניו ג'רזי. ארבעה מאומצים מוכנים לבוא ארצה, יש לי אותם פה, יש לי את הטלפונים שלהם. משפחה ממוצא גרמנית, באימא אמריקאית, שימצאו תאומים פעמיים, ילדים תימנים. אתה רואה שההורים עם עיניים כחולות והילדים שחורים. אז אני אומרת לעצמי, ריבונו של עולם, אבידר כהן אמר, הרב הזה שהיה פה לפני שבועיים, הוא אמר שהוא רק מכיר בשלושה. אני הייתי בהלם שהוא אמר לי, רק שלושה. אתם לא יודעים כמה יש שמה. טוב, תראי, אל תרימי את כל זה. זה כואב לי. אתם לא יודעים מה זה.
אנחנו ועדה ואנחנו... אז אני פונה אליכם בשביל העזרה שלכם, זה הכל. אני סומכת עליכם, אני בטוחה. את לא צריכה כל כך להתרגש. אני, באמת, אתה לא יודע מה זה. שאני מקבלת פקס באמצע הלילה. את רוצה לעזור לנו משהו? שבעל פיצריה מפורסמת וגדולה בניו יורק. יש לו שלישייה. זה לא שלישייה שנולדה. זה שלושה ילדים, שלושה ילדים תימנים. אנחנו זקוקים לפרטים. אני אתן לכם, אין לי בעיה. אין לי בעיה, אני אתן לכם. אני אתן לכם. קבל אותם ברצון. אני אתן, אני אתן. עכשיו, אני פה שלושה בערך... חודשיים וחצי שלושה מאז שאני באתי מלוס אנג'לס. שלחו לי שלושה מאומצים פה. הם ידעו שאני קצת פעילה, פחות או יותר, עקב המשבר, אז עזבתי קצת הבית ואני מעסיקה את עצמי. שתי בחורות ובחור אחד שהוא ידרדר למצב שהוא נשאר בלי בית. יש לי אותו, אני מכירה אותו כבר, שהוא עקב זה שהוא ניגש למשרד הרווחה, ולא קיבל את התיק. הוא ידרדר, הוא היה קיבוצניק במלחמת שלום הגליל, נפצע בראש. משרד הביטחון לא רצה לתמוך בו, לא יודעת מאיזשהו סיבה. הבחור הזה ממקום למקום וברחוב מתגלגל. אנחנו עכשיו הכנסנו אותו לאיזה מקום בשביל שיעזרו לו. עכשיו, יש שתי בחורות. אותו דבר, יש לי את המכתבים שלהם, שלחו לי בפקס. לפני שבוע ניגשו למשרד הרווחה ולא מוכנים לתת להם את התיק כי כתוב שם חסוי. הבחורה בכבודה ובעצמה ראתה, חוץ מאשר שאמרו לה שקוראים לאימא שלה מזל סעדיה, אין שום פרטים, לא היו מוכנים למסור לה. עכשיו הבחורה הזאת צלצלה לכל המזל סעדיה בארץ ולא חסרה להם שום ילדה כזאת. אני מאמינה שיש עוד במושבים ובמקומות כאלה שיש אנשים מבוגרים שאליהם גם טלפונים. עכשיו, הבחורה השנייה שגרה על ידי בחולון, 2 מטר מהבית, לא ידעתי אף פעם שהיא מאומצת. הבחורה הזאת התגרשה, נשארה בלי משפחה, עם שתי בנות. הבנות עזבו את הבית, נשואות כמובן, והבחורה הזאת חולה במחלה שהיא פסיכולוגית. היא אצל פסיכיאטר מאז שהבחורה הזאת הכירה את עצמה. שלא מוכנים לתת לה גם את התיק. ויש לי פה את כל הפרטים של אותם הבחורות. אז אני אומרת דבר אחד. מגיל 18, הבחורה חופשייה. למה לא נותנים את התיקים? עם כל הכבוד לי אליכם, ואתם עושים כל מה שאפשר, ואני בטוחה שאתם עושים את כל מה שאפשר, אבל זאת צחבת. זאת צחבת איומה. למה לא נותנים לנו תיקים? למה? הילדים האלה אומצו בעל כורחם. לא אומצו כחוק. והילדים האלה יודעים שנטשו אותם.
מי יסתכל עלינו אחרי זה יותר מאוחר? או שכבר אין לי אבא או שכבר אין לי אמא. יש לי בחורה שיש לה אחים שלישייה שאין את ההורים. אין את ההורים, פשוט מאוד אין את ההורים. כואב לי הלב לשמוע שהילדים האחרים בוכים ואומרים, איך נוכיח שזה שלנו? שלישייה, הראשונה שנולדה בארץ ממשפחת דנים. באו אולי בוכים, מה עושים? תראי, אני באמת רוצה לתת לך אפשרות עד כמה שאפשר לשפוך את ליבך. על כל מה שאת אומרת לא עוזר לנו. אני לא שופכת סליחה את ליבי, אני מתלוננת. אנחנו לא יכולים לתת הוראות למשרד הפנים או לכל המשרדים שמסרבים לתת לך תיקים. אנחנו יכולים אנחנו יכולים לדרוש את התיקים אם יש צורך בכך, אם נדע מי ואם האנשים יופיעו פה. אני אתן לך אותם, אין לי בעיה. אז לשמה את מפרטת, תקני לנו. אין לי בעיה עם זה, אני אתן לכם אותם, אני אסיע אותם ואני אביא אותם לפה, את הבחורות האומללות האלה. אני אביא אותם, אין לי בעיה, אני פשוט מאוד רציתי לקבל חסות ממכם. ועכשיו, אני יודע... מה זה חסות? זאת אומרת, שתגידו לי, אוקיי, בסדר, אנחנו מסכימים שתביא. אני לא יכולה להביא בן אדם ואני אגיד, הנה, בואו תעידו בו, ואז אתם תגידו לי... כל מי שפונה, את מבינה? זה לא פשוט בשבילי ללכת ולהגיד להם, בואו איתי. אני אביא אותם, אין לי בעיה עם זה. את נסעת כדי לכתוב כתבה. האם כתבת את הכתבה? כי יש לי את הכתבה. היא התפרסמה פה בעיתון? אנחנו התפסנו עכשיו. ללוס אנג'לס. לא, רגע אחד, רגע. הכתבה הזו הופצה בלוס אנג'לס, והיא שהביאה את התגובות שאת סיפרת עליהן. כן. אבל את לא נסעת לשם זה, לפרסם שם כתבה. לא. את נסעת כדי לחזור עם החומר שיש לך, ולכתוב פה כתבה. לא, סליחה. לא, אני נסעתי ללוס אנג'לס ועשיתי שם את הכתבה. ואמר, בשביל פשוט מאוד נסעתי עקב המשבר שלי, זה הכל. טוב, לא נסעתי עקב זה לטייל. לא נסעתי פשוט לברוח מהמציאות כמו שאומרים לזה, שתקרא לזה. אז חשבתי רגע, אני פה, אני יודעת שיש פה כמה, ועשיתי את זה, ועקב זה, זה עשה הדים. זוהרה. אני קיבלתי מכתב עקב הכתבה. זוהרה, כן. את העלית פה כמה נושאים. נושא אחד של ילדים שהם חושבים שהם מאומצים, נושא שני של אחות שהייתה ברמב״ם, ונושא שלישי של הורים שהגרו בגלל שלקחו להם ילדים. כן. הבית הזה פתוח לכולם. אוקיי. יש לנו טלפון, יש לנו פקס. כן. בבקשה להדריך את האנשים שיכתבו לנו. עכשיו תראה, יש לי בעיה. סליחה, כן. סליחה. אנחנו פתוחים לשמוע את כולם. מה שסיפרת עד עכשיו זה בגדר סיפור. כל זמן שאין לנו פרטים, אנחנו לא יכולים לעשות דבר. בבקשה להעביר את כל הפרטים. אנשים יזומנו, נשמע אותם. עכשיו תראה, לא שאמרתי שזה אצלך שזה סיפור. אני באתי פשוט מאוד להגיד שאם אתם, אם אני מביאה את האנשים האלה, הרי אני לא יכולה לדעת מתי היא באה. היא יכולה לבוא לי עוד שבוע, עוד שבועיים, ואז אין לי, אני לא יכולה לחכות לתאריך שלכם. יש טלפון, ננעד בהם לפני משורת הדין. עכשיו, זה אנשים שבאים עם כרטיסים מלוס אנג'לס. אני צריכה להריח אותם, ולקחתי את זה על עצמי, שאני מוכנה להריח עקב זה בשביל לעזור. לא בשביל... תסלחי לנו. לפני שהם עוזבים את לוס אנג'לס, לאיזה תאריך יש להם כרטיס, מלוך וחזור, ומיד את יכולה לפנות, ואז אפשר לנסות לסבץ אותם. תראו, אני מפגר אחרייך ואחרי חבריי בוועדה. אני לא מסכים שיבוא מישהו ויקנה כרטיסים ויבוא הנה לספר פרטים שלא מועילים לנו. לא. אנחנו רוצים שכל מי שיש לו איזה אינפורמציה יכתוב לנו מכתב ויגיד שהוא מוכן לבוא לספר את הפרטים האלה והאלה. יש לי פה שמות. רגע אחד, אני רוצה להסביר לך, כי לך יש משהו בלב ואת רוצה להוציא את זה. לא, אין לי שום דבר בלב. סליחה, אתה מקבל את זה ככה, זה לא נכון. פשוט מאוד כואב לי כאבם של אחרים כמו ששלי קרה. זה הכל, לא בגלל, עזוב, אל תערבב לי
כואב לך איפה, בלב? כואב לי שאנשים פה, כמו שהאימא הזאת עכשיו ישבה ובכתה, כואב לי הלב. למה זה היה צריך לקרוא לנו? אני לא אומר שלא. אז אל תגיד לי בגלל שיש לי פה משהו. זה יהיה לי פה משהו, זה לא שייך בכלל להיסטוריה. גברת צוברי, אם את רוצה שניתן לך תשומת לב, אז תעזבי את כל הדיבורים האלה הצידה ותשמעי מה שאני אומר לך. כן. כל אחד שאת קיבלת את שמו, או משפחות שנמצאות שם, שהם נסעו בגלל זה שהם חשבו שיש לה, או מאמינות שהילדים שלהם שם, כל אחד שרוצה להביא את המידע הזה, לא באמצעותך, יביא את זה ישירות לכתובת שלנו. ואנחנו נראה אם המידע מועיל. עכשיו, למשל, אני רוצה לתת לך דוגמה. אם משפחה נסעה בשנת 52 לארצות הברית, כדי לחפש את הילד... לא לחפש, אני לא אמרתי לחפש, אמרתי עקב הצער. סליחה. אל תתווכחי איתי, אל תתווכחי איתי. אני לא... לא פה... בוחר במילים כדי להקנית אותך, כדי לחפש או כדי אולי למצוא, אני לא יודע איך שאת רוצה לקרוא לזה. והם חיים שם כבר 45 שנה ולא גילו שום דבר, אז אין תועלת שהם יבואו בפנינו והתלוננו על כך. אם הם יכולים להגיד על סמך מה הם נסעו, האם היה להם איזה מידע שהוא, שיכתבו מה המידע שגרם להם לנסוע לארצות הברית ושכנע אותם שהילד שנעלם נמצא שם. אותו דבר ביחס לילדים מאומצים. אם הם יכולים להעיד שההורים שלהם אמרו להם שהם מאומצים ושהם אימצו אותם באיזה מקום שהוא, או פה, או בארצות הברית, אז שיכתבו לנו את המידע, ואם המידע חשוב לנו, אז אנחנו נזמין אותם אפילו, או שנבקש שהם ייתנו תצהיר בארצות הברית. יש לנו הפרוצדורה שלנו, איך לקבל את המידע. אנחנו לא יכולים להביא 100 איש מארצות הברית, שיבואו הנה ויצא שהם מדברים באמת מרגשות ליבם, אבל אין להם שום דבר לתרום למקור שממנו הם קיבלו את המידע או את ההרגשה שהם מאומצים, או מהמקור שכאילו יודע איך נעשו הדברים האלה. הבהרתי את עצמי. הבהרת את עצמך. אז את יכולה לתת לנו, נגיד, תמצית ממה שאת אמרת לנו, עם שמות, כי יש לי שכנה, או יש לי בחור בלוס אנג'לס, או יש לי מישהו כך. לא שכנה. לא שכנה, ידידה, אחות. אני לא רושם את זה בפרוטוקול עכשיו. כל אחד מהם, או שתמסרי בשמם איזה מידע יש להם, ותמסרי לנו תמצית מכל הביקור שלך בארצות הברית, או שתמסרי לנו פרטים על כל אחד לחוד, ואנחנו נחליט את מי, איך לקבל את המידע אל הפרוטוקול שלנו. אין לי בעיה עם זה. אין לי בעיה עם זה. אני אקבל את כל מה שצריך. אני פשוט מאוד רציתי קודם כל לשאול, שאם אני יכולה לעשות את זה, אין לי בעיה. אני הערב מגיעה, היום אני מגיעה ואני שולחת פקסים ואני מקבלת את התשובות, ואז אני אצור איתכם קשר. אבל בנוגע לבחורות האלה... אני רוצה להוסיף שאת בעצם פנית אלינו כאילו שאנחנו כל יכולים לתת הוראות, נגיד, לכל אלה שלא רצו להראות לך... אז למי אני אפנה? תפני לממונים על אותם המקומות. אם אני צריכה לפנות לאותם הממונים שהיו אז... אבל אם תמסרי לנו ואם נקבל עדויות שמצדיקות, אז אנחנו נפנה, לנו יש אפשרות. אם אני צריכה לפנות לממונים האלה ישירות, אז הממונים האלה יצטרכו לשבת בכלא, ואז לא תהיה לנו ברירה, אנחנו נעשה את זה. שישבו בכלא. כן, זה בדיוק, ויש אישיות גדולה
שקמה בארץ אצלנו, שהם יושבים בשקט ואף אחד לא מוכן לבוא ולהעיד. אם זה אחד שהוא אישיות גדולה, ואני בטוחה שאתה כבר גם שמעתי שאתה דיברת איתו, והוא לא היה מוכן לבוא להעיד, כבוד השופט. ואני אגיד לך מי זה בשקט, אני לא יכולה להגיד את זה עכשיו, בכדי שאני לא רוצה, כמו שאומרים, להסתבך. איתך אני מוכנה להסתבך, אבל לא עם משהו אחר. ואני מוכנה למסור את השמות, זה הכל. ואני יודעת את זה שיושבים טוב מאוד פה אצלנו במדינה, ואף אחד לא יכול להגיד, אני עשיתי. בואו נוציא את כל התיקים של הילדים המסכנים האלה וההורים המומללים האלה. למה? כל זה תעשי בכתב, עם שמות, ואנחנו נבדוק את כל... כן, אם אתה נותן לי את החסות שלך, אני אתן לך את כל השמות שאתה רק תרצה. בתנאי חסות? שזה לא יזיק לבית איזה, שלי. איזה חסות את רוצה? את רשאית כן. לעשות, לפנות אלינו כל יום וכל שעה, במתן אינפורמציה. מה צריכה חסות? מה אני צריכה חסות? הדלת פתוחה. תשמע, כי זה אישיות, זה אישיות מדינית ואני לא רוצה להסתבך, זה הכל. גברתי, זה בעיה שלך עם האישיות המדינית. אם יש לך טענות, את רוצה למסור לנו אינפורמציה, בבקשה לכתוב, מה יש פה דבר יותר פשוט? בסדר, אני אכתוב לך. אין לי בעיה. יותר פשוט? אני אכתוב לך. כמו שפנית אלינו פעם שנייה וקיבלנו אותה, אני אכתוב לך. נקבל אותך עוד 10 פעמים. השופט ממון, אני אכתוב לך. אם יש אינפורמציה? יש לי אינפורמציה ואני מוכנה למסור. בבקשה, אז למה לדבר כל כך הרבה? כן, אבל אני רוצה... יש מזכיר לוועדת החקירה? אבל אני רוצה באמת שתחקרו, לא ש... כמו שכבוד השופט ששמעתי שהוא הזמין אמר, אני לא מוכן לבוא עכשיו להעיד. פה את כבר פוגעת בנו, שאת רוצה שבאמת נחקור. מה את חושבת שאנחנו פה... אנחנו פה על תקן של באמת? על תקן לעזור לנו. יושב, נכון? על תקן לעזור לנו. והערה הזו היא מיותרת. על תקן לעזור לנו. וכך שאת אומרת, אני מקווה שתעזור סליחה, לנו. סליחה, שופט מימון, על תקן לעזור לנו. והסחבת הזאת הורגת את כולנו. אני מקווה שהבנת אותי. הבנתי אותך, אבל הסחבת הזאת הורגת את כולנו. אתה צריך להבין את זה, שפה מדברים על הרגשות גם. איזה סחבת? על איזה סחבת את מדברת? שיושבים שלושה שנה, ימים בשבוע שנה, פה? שנה, מאז שהעתי בפעם הראשונה שנה ולא קיבלתי מכם שום תשובה. אנחנו משחקים פה? לא. לא. אז לא, מה, אבל מה אם את רוצה? צריכים, לא. את רואה כמה משפחות באות פה? סליחה, השופט מימון, אם אתם צריכים כוח, אז אתם צריכים להוסיף לעצמכם הביקורת הזו, הביקורת גדולה. הזו לא במקומה. אני מצטערת, השופט מימון. אני מצטערת שאני צריכה להגיד את זה. בשביל זה ביקשת לבוא ולהעיד הכל כדי לתת ציונים כדי לא, לא לתת סחבת. ציונים זה לא נכון, אני מבקשת את העזרה זה סחבת והעצבים העצבים שלנו כבר התמרתו לכולם, זה לא רק לי הישיבה סגורה רבה. אין עוד יש עוד? יש. בסדר העד הבא העד הבא הוא מר נחום נדיר עוזרי בנימין עוזרי בנימין אז מה הוא אמר לי? איזה תיק? לא, לא, 212 כן, העד הבא הוא מר בנימין עוזרי בתיק 212/96 מר עוזרי, אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת את האמת עכשיו, לפני שאתה נותן לי לנו העדות אני מבקש ממך שתגיד אם, מאיפה אתם עליתם מתימן? באיזה שנה? אתה עליתם? אני עליתי מהתימן עיר בית עודדה באיזה שנה? ב-49 לאן לקחו אתכם? לעין שמר? לעין שמר לעין שמר ו... אתה רוצה למסור עדות ביחס לבן שלך שנעלם. והוא נולד
בחדרה ב-1950. כן? כן. בנובמבר. והוא רשום בתעודת העולה שלך בשם אברהם. נכון. נכון? ככה. זאת אומרת, אברהם בן בנימין עוזרי. כן. עכשיו תגיד לנו, הוא חלה, או אני לא... עכשיו אני אסביר לך. אתה לא סיפרת... אני לא סיפר לי כלום. איך זה קרה? אז אני אספר לך מעל הדבר. בפגסור, אני לא צריך להעריך, כי אתם כבר יודעים, יש הרבה תסבוכת בדברים האלה. אני הייתי בעין שומר ב-1949, אחר כך עברתי בחודש השמיני, באוגוסט, לאבן יהודה, ואשתי הייתה בהיריון. באוגוסט 49? ב-9. זאת אומרת, סליחה, באבן יהודה כבר היית בדיור פרטי שלך. לא, מעברה. גם כן מעברה. מעברה. והיה לי כבר שני ילדים. מעברה באבן יהודה. כן, והמקרה קרה באבן יהודה. והמקרה קרה, אני, היה לי שבר. עשו לי נתוח בנתניה, ואשתי הייתה כבר צריכה ללדת. אז היא ילדה, ואני הייתי בבית חולים. לקחו אותה לחדרה, ושמה אחרי שבוע ימים, אמרו לה, אנחנו נשלח לך את הילד לבית. היא הייתה מנהיגה אותו, אמרו, אתם במעברה, וזה גשה בשבילכם, תלכי, אנחנו נשלח אותו הביתה. זאת אומרת, שאמרו לה, אנחנו נשחרר אותך, אבל את הילד נשאיר כן, אצלנו. נשאיר, ואנחנו נשלח אותו אחרי כן. כמה זמן, עד שיהיה לכם בית, כן. עד שיהיה לכם מקור. כן. חזרתי מבית חולים, זה לא היה שבר באותו הזמן, נשארתי שבועיים, לא כמה יום, יומיים. עוד היה כן. עולם קשה. כסף אין, והיינו במעברה, אין מלט את האוכל. אשתי הפחד לא ביקרו אותה בבית חולים. הייתה מבקשת קצת מים, לא היו נתנים לה. חשבו אותה יותר גרוע מערבייה. הערבייה אותה הייתה על ידה, היו גם כן מתחשבים איתה. אחרי שהיא עשה מבית חולים, הוציאו אותה רק עם הסמלה, עם הלכלוך, עם כל מה שהייתה לה. כן. וזהו, שלחו אותה הביתה. הילד נשאר בבית חולים. הילד נשאר בבית חולים. אמרה לה, תנו לי פתק, לא הבינו אותה. לא הבינו. אחרי שלושה שבועות הלכתי לשם, ואני רוצה לבקר את הילד. אמרו, הילד עוד לא מרגיש טוב, יש לו סהבת, יש לו זה, אנחנו נעשה לו ברית, ואנחנו נטפל בו. אין לך מה לפחד. מה אתה רוצה לקרוא לו? אמרתי לו, אברהם. אמרו לי, בסדר, אל תדאג. תביא, אמרתי, אבל אין לי, לא תעודה. לא תעודה לידה, לא שום דבר אין לי ביד. אמרו, נכתוב לך בתעודת עולה, אברהם נולד חדש, אני יודע מה כתבו לי פה. יש לך את זה? זה מה שכתבו לי בתעודת עולה. אמרתי, בסדר, כתבו לי ככה, מה שהם רוצים, אמרו לי, פה כתוב בן עמי בסד, פה. אז אני אכתוב לך, זה בן עמי אחת, ואחר כך אברהם, אני יודע, ותלך הביתה, אין לך מה לדאוג. והלכתי למעברה, חזרתי למעברה, אז אחרי שבוע ימים... איפה רשמו לך בתעודת העולה? בבית החולים? הרופא, שמה. הרופא רשם בתעודת העולה את השם? כן, בבית חולים. כן, בסדר. ואני הלכתי הביתה. מי זה בן עמי? בן עמי כבר מת, זה הבן שלי, בן 43, מת עכשיו לפני שנתיים. אחרי, הוא נולד אחרי אברהם? הוא נולד בעין שומר, איך שהגענו. לפני אברהם? לפני אברהם. איך שהגענו לעין שומר, הוא היה שבועיים אחרי שהגענו, הוא נולד. כן, מה היה אחרי זה? אחרי זה, אחרי שבוע ימים, באה המדריכה של המחנה, אמרה לי, זה לי, הבן שלך מת. אמרתי, אבל איך מתו? אני ראיתי אותו שבוע שעבר, אמרה, תלבנו, אמרו שהוא מת. בכסף אין לי, אני בקושי חי, באשתי חולה. אמרתי, מת, מת, מה אני צריך לעשות? מה אני יכול לעשות? ונגמר כל הסיפור.
אבן יהודה, רציתי לברר, יש שם של הרובה ששלחו אותה באותו התאריך. אמרו, טוב, בשביל מה נחל כל הצרות, בשביל מה נחל כל הבעיות. ונגמר כל הסיפור. או, דליה, חדש? וזהו. חודש אחד. חודש? חודש אחד. זה הגיל. כן, כנראה, כן, חודש. זה בינה מבין שנה. כן, ברור. וזהו, שמה זה... תגיד, לא נתנו לכם תעודת לידה? לא, אמרתי להם, אני רוצה תעודת לידה. אמרו, אתה תגבל. לא נתנו. אתה לא יודע מספר תעודת זהות שלו. כלום לא נתנו. לא יודע. שלחו אותה ככה. שלחו לכם צו גיוס אחרי הרבה שנים? לא, לא. זאת אומרת... מת, זה הכל. מאז שהודיעו לך המדריכה? נגמר כל הסיפור. אתה יודע את שם המדריכה שהודיעה לך? במחנה? במחנה סלם ושאול, היינו במחנה בן יהודה. כן, אמרת שהמדריכה אמרה לך שהילד נפטר. יש לנו אחראית. היא הייתה תימנייה? היא הייתה תימנייה? לא, אשכנזית. אתה לא יודע השם. היא הייתה על המחנה. אבל מאז שהיא אמרה לך שהוא נפטר, קיבלת את זה, וזהו. מה אני אדם עליו? וזו גם הסיבה למה לא הלכת לכל הוועדות שהיו מקודם? לא, למה באת רק אלינו אחרי כל כך הרבה זמן? אחרי שכבר ראיתי שכבר כן. עכשיו מתעניינים אין לי ברירה אז אני גם כן רציתי להעמיד עורך דין בשביל שיוסי לי מערך יום של אבן יהודה כן. אבל עכשיו שמעתי שיש דבר כזה אמרתי בשביל מה לי עוד להתעייף אולי יהיה לי קל מאז אתם באבן יהודה? לא, אני לא, עברתי להדר יוסף תל אביב כן. שש שנים, שבע שנים הייתי שם, לא יודע. אני רוצה לשאול אותך אם לפי המועד שהיית בבית חולים בנתניה בשביל הניתוח אפשר לדעת מזה מתי נולד הילד. נכון שהוא נולד כאשר היית בבית חולים? כשהייתי בבית חולים, נכון? יש לך איזה תעודה מבית החולים שלך? לא. לא יודע. באיזה בית חולים היית? בנתניה. יש איזה... אבל יש שניים תיגים בבן יהודה. של מהמרפאה, זה בזמנו, מתי שרחו אותי. ב-50. אז זה צריך היה להיות ב-1950, בהתחלה. בהתחלה, כי... עברת לבן יהודה באוגוסט 49, ככה אתה אמרת. כן, כן. הוא נולד בחדרה, זה יכול להיות שבבית היולדות בחדרה. אמרת שהוא נולד בנובמבר? כן, בנובמבר 49? לא, 50. אבל נובמבר 49 הם הגיעו. באוגוסט 50 עברו, ובנובמבר 50 הוא נולד, כן. כן. והוא היה בערך חודש אחרי הלידה. כן, אחרי הלידה אני הלכתי לשם לראות, ואמרו לי, אנחנו נשנח אותו. בינתיים אין לך מקום בשביל מלאכה, ביקור וזה. זאת אומרת, 5 שבועות אחרי שהוא נולד, הוא נפטר. כן, אמרו לי, אמרה לי בעבודי עלי שהוא כבר מת. אמרתי, מת, מת, מה אני יכול לעשות? אין, למצוא... יותר לא התעניינתם, האמנתם. אמנו, בטח, אז יהודי לא יאמין ליהודי. יהודי לא ישגע. טוב, תודה רבה לך. העד הבא הוא מר נחום נדיר. כן. שם המשפחה נחום? מה שם המשפחה? נחום. נחום. נחום שם המשפחה. כן. בתיק 194-96. ואני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. כל האמת. לפי הבקשה שלך, עליתם מעיראק בשנת 51. נכון. אתה יחד עם אשתך והבן... כן. נתק? נתוק.
נתוק. כן. בן 9 חודשים. כן. ואתה בא בקשר להיעלמותו של הבן הזה? כן. נתוק. מה זה נתוק בעברית? תראה, זה לא נתוק, נתוק. נתוק, בערבית זה נתוק. אני באתי מרשות ערב. נתוק. נתוק. נתוק? נתוק. זה חיים? נתוק. מה הפירוש בעברית? נתוק, זאת אומרת, בעברית, يعني اذان توف يعني مدبر اه نطق كذا نطق يعني مياد وعني على كل دبر ده يا بن ابخور كان ابو خور نعم مسدا توفا هيروا اتكم لشعر عليا نכון و ده محنه شعر شعر عليا كان كان محنه عليا و הוא היה בריא, אבל פתאום סבל משלשולים. ולקחתם אותו לאן? לקחנו אותו... היה עוזר ראשונה שם בשער עלייה. רגע, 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 רגע. תחליטו ביניכם בסדר, מי מדבר. היה רופא שם בשער עלייה, לקחתי אותו לרופא, ואמרתי לו, הוא משלשל. אבל אני תסתכל, פה חם יותר מדי, ואי אפשר להחזיק אותו במקום הזה, או באוהלים. אפשר לקחת אותו לבית חולים. כן. כן. אז לקחנו אותו ביום חמישי לבית חולים. זאת אומרת, רגע, אתם לבד לקחתם אותו? כן, הוא שלח אותנו רופא, אז לקחנו אותו. ונשאר בבית חולים. לקחתם אותו לבית חולים, אתה כותב בבת גלים. נכון, בת גלים. זה רמב״ם, לא? זה רמב״ם, לא? כן, בת גלים, אני לא יודע רמב״ם, באותו זמן היה בת גלים. כן. אז לקחנו אותו, נשאר שמה... באתי למחרת, בקרתי אותו, הוא מרגיש טוב, שאלתי איך המצב שלו, אמרו, ישתחרר מחר, מחרתיים. אז ביום שישי, אמרתי, באמת, אני אבקר אותו, הלכתי לבקר אותו, ומי שמע, היה לי קרובים בדבריה, אז באתי לדבריה. אז אחרי שחזרתי ביום ראשון מדבריה לשער עליה, אמרו לי, איפה היית? קראו לך ברמקול, הילד נפטר. מה קרה פה? אני לא יודע. טוב, התחלתי לרוס פה ושם, הגעתי לבית החולים. שאלתי, אבל אתה יודע, אני מדבר ככה, לא כמו שעכשיו. מי ייתן וידע איך מסבירים לי, על כל מילה, הורגים אותי בשביל לדעת מה הפירוש של המילה הזה ומה היה של זה. בקושי הגעתי, שאלתי, מה איתו? אמרתם שהוא בריא ושלם, הוא כבר צריך לצאת לבית. אף אחד לא ענה לי. טוב, אז שאלתי, אז איפה הוא נמצא? מה, אמרו לי, מת? וזה מה שהיה. אז הרי, תראה, עכשיו, בזמן האחרון, כשאני שמעתי על יהודי תימן וכל מה שקרה, אמרתי, באמת, העניין שלי זה דומה לאותו העניינים האלה, וזה כואב לי, הוא מסיק לי כל הזמן. כל הזמן אני חושב על המקרה, איך קרה, ואני קודם כל לא ידעתי שפה, לא ידעתי עברית, ומה ששאלתי אותו, הוא לא ענה לי, וזה מסיק לי, כואב לי. כן. אז זהו. אתה כותב שהלכת לבית הקירור שמה. כן, אז אני שאלתי, הלכתי לבית הקירור בשביל לחפש אם זה נכון, אולי זה לא נכון. הלכתי, ראיתי, נבהלתי, תאמין לי, התעלפתי. מה ראית שם, בחדר הקירור? כן, ראיתי גם כן הרבה ילדים. מתים? מתים, ראית ילדים? ראיתי, נכון. ואני יצאתי החוצה כבר, חלוץ, תקחו אותי מעולף משם. הולכתי לסקל יותר וזהו. ואחרי שאני שומע כל פעם בעיתון על יהודי תימן ומה שקורה, אמרתי, בטח, המקרה שלי זה דומה לאותו המקרה, אני גם יהודי, ואני גם כן באתי לארץ ישראל, אבל באתי לא מתימן, באתי מעיראק. אבל מסערי הרב, לא ידעתי לדבר מילה אחת, ואף אחד לא יכול לעזור לי במה שקרה. כל פעם שבאתי ודברתי ושאלתי, אף אחד לא ענה לי, ולא ידעתי, עד היום לא יודע מה הסיבה של המוות, ולמה הוא מת, אדם שמושלשל. בערב אחד יכול לגמור את החיים, זה לא ידחן דבר כזה. יש לך איזה מסמכים בקשר לנאטו? תראה, שום מסמכים, יש תעדה זוד, יש לי, ואני עליתי בשנת 51, הגעתי לשער עלייה, 25 ל-50, 51, ושם נשארתי בשער עלייה, ועד שנתנו לי סידור למקום אחר, וזה הלכתי. עכשיו, הוא נולד בעיראק, נכון? נכון, משנת 50. אומרת שיכול להיות שהמספר תעודת זהות שלו, הוא אחריך. תראה, כל דבר יכול זוכר, להיות. המספר שלך הוא אצלנו, מופיע פה. כן, מופיע, אבל... בדרך כלל, היו נותנים לילדים שבאו,
נותנים להם תעודות מספר סידורי אחרי ההורים. מספר סידורי אחרי זה. אתה זוכר, זה היה... למשל, אני ואשתי, מספר סידורי אחד אחרי השני. אה, כן. אז יש להניח שהילד... יכול להיות, הילד גם כן צריך להיות מספר סידורי אחרי זה. זה חשוב בשבילנו... זה כל הסיפור שלי. לחפש אותו. אין לכם איזה מסמכים שמעידים... אין לי שום מסמך, וזה מה שהיה, ואני השתכנעתי, כשאמרו לי ככה, אמת, מה תגיד להם? בית חולים אמרו לך אמת. עוד שני ילדים, נכון? מה? נתק זה הראשון. הוא הראשון. הוא הראשון. זאת אומרת, אם שלו 22... של אשתך זה 23? אני, אתה נלדתי? סליחה, סליחה. תעודת הזהות שלך. תעודת הזהות שלך נגמר ב-22. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? נגמר במספר 22. זאת אומרת, 7-4-7-7-2-2-1. נגמר ב-2-2 שלך. 2-2 שלה, 2-1 שלי. אז הילד, יש להניח שזה 2-3. יכול להיות. הוא הבכור. כן, יכול להיות. כן, הוא הבכור, אבל המספר לא יודע במה יסתיים. לא, לא, זה, אני מסביר לך. מי שנולד, שבא לארץ, שנולד בחוץ לארץ, נתנו לו מספר רץ. כן, הוא נולד בחוץ לארץ. אם הילד הוא הראשון, הבכור, אז אנחנו מניחים שמספר תעודת הזהות שלו הוא אחריך. אתה מבין? טוב. עכשיו אתם יודעים, עבר מאז 45 שנה, כן, ובזמן האחרון, כל הזמן אני קורא בעיתונים, ואני שומע שילדי תימן וכל מה שקרה, אמרתי, העניין שלי דומה לאותו עניין, זה מה שיש. כל כך מסתיק הדבר וכואב, אפילו ילדים שאנחנו מסבירים, הסברנו להם איך הוא היה נראה, איך זה... אומרים כל פעם אנחנו רואים מישהו, אולי מישהו דומה לנו, ומסתיק לילדים גם כן, אולי מישהו דומה לנו, אולי מישהו... תגידו, קיבלתם איזה צו גיוס או משהו? אני לא קיבלתי לא צו גיוס, ולא קיבלתי דעת הפטירה מהם מבית חולים, ולא שום דבר. ואפילו מה ששאלתי לא ענו לי, לא ידעתי. הייתי, איך שאומרים, מהכל. אני לא באתי יודע עברית כמו שכולם. אבל דבר אחד, אתה יכול... מהזיכרון או מאיזה... אני יש לי כל הזיכרון, אתה יכול לשאול ואני אענה לך. מאיזה צירוף עניינים, מתי הוא הוכנס לבית חולים רמב״ם? תראה, הוא נכנס לבית חולים בדיוק ביום חמישי, ביום שישי הלכתי וביקרתי אותו, היה יד מתקדם. תגיד לנו על יום חמישי. כן, יום חמישי. איזה יום חמישי? איזה יום חמישי. אמרתי לך, אני באתי בשנת 51. אתה מסביר לי לפני 45 שנה. תגיד לי, כמול מה אכלת, אני לא יודע. בשנת 51 היו 52 ימי חמישי. אם אנחנו רוצים... זה כבר אל תשאל אותי. אם אתה לא זוכר, לא זוכר. אם אתה לא יודע, אז תגיד שלא. לא, אני אסברתי לך בדיוק מה ש... אני אסביר... למה אמרתי לך, חברת האמת אני מדבר. אני אסביר לך למה אני שואל אותך. כן. כי אם אנחנו רוצים ללכת לבית חולים רמב״ם, ולשאול מה רשום אצלכם, אז היינו רוצים לדעת את התאריך. תראה, עכשיו... אבל אם אתה לא יודע... שכי רגע. אם אתה לא יודע, אז לא. רגע, אתה יכול להיות קרוב לעניין. אני עליתי לארץ, הגעתי לשער העלייה בשנת 1951, 25 ל-50. 25 ל-50. כן, אני הגעתי לשער העלייה. כמה זמן אחרי זה לקחו את הילד? בערך. אני לא זוכר, הייתי הרבה זמן בשער העלייה ומחכה לסדור. לא, אולי אחרי שבוע, משהו כזה. לא היה לנו מה לתת לו לאכול, ואנחנו גם מסעירים, לא ידענו איך לטפל. אתם הגעתם בחודש החמישי, נכון, והוא קיבל שלשולים איזה שבוע או עשרה ימים אחרי זה? לא שבוע ולא שעה עשרה ימים, יומיים, שלושה, ראיתי כשבא רופא, היה בא מבקר בשער עלייה. כל אחד שיש לו בעיה נכנס לרופא. אז לקחנו אותו לרופא, בדק אותו, אמר תראה, מקום זה חם, אתה יכול להחזיק אותו פה. הגענו למשהו... ולקחו כמה ילדים איתנו באוטו, ולקחנו אותו לבית גלים. היו כמה ילדים עוד... סוף מאי תחילת יוני, זה כבר עוזר משהו. אז עכשיו כל השאלה שלי, האם בן אדם בתוך שלשול, בתוך 36 שעות על 48 שעות יכול לגמור את החיים? אז אני לא יודע מה קרה פה. למה? אף אחד לא אמר לי מה הסיבה של המוות, אף אחד לא נתן לי דעת הפטירה ביד, ואני לא יודע מה הולך. זה מה שיש. ובאמת כשעליתי על כל הדברים האלה של הנושא של התימנים, אמרתי, העניין שלי דומה לאלה. ואז אני ניגשתי אליכם, וזהו, ובקשת עזרתכם. איך אומרים בעיראקית? גם כן. מה אומרים? אהלן וסהלן. אהלן וסהלן. בסדר. טוב.
אנחנו נשתדל לברר. יש לנו בזנילה. יש לנו 400 או 500 מקרים ש باذن الله כל אחד צריך לברר. אני מקווה שהשם יעזור ונגיע למדרה בעזרת השם. هما كل زمان ليش لي حشاد شيء ولد هو لمد كل يوم شيء سمعتي كل كخرب سبورين وامور مصاب حيين بטח كان راي ولا بيموس ولا بيذا مشو كخني حوشب كوري لي عسلي هو بريب سلام اختي تخين دبر كذا يجمرت حيين ب 36 ساعات ولا ب 24 ساعات زي ما شيش تدار بقى لخي تدار تدار لخم كم ان احرون نوبا احرون ده بجلال الشم شلو خني זה בגלל השם שלו, כנראה. פוסון, פוסון.